אז קודם כל בשם כולם אני חושב שאנחנו צריכים להודות מאוד למערך שלנו, למייק אבנס, איש יקר, אוהב ישראל, שתמיד נרתם למען מדינת ישראל ויהדות העולם. ומייק אבנס גייס מיליוני דולרים והביא עשרות אלפי טונות של מזון וחומרים וציוד לאוקראינה בימים אלו, הוא מהראשונים שנרתם, בנו יושב ממש על הציר, פולין, אוקראינה, כל הזמן, ומגיע אליהם בשם כולנו. תודה רבה רבה.